כן, וזה הזמן לפינתנו, מבטחים את החיים, הכלים שיעזרו לנו להתכונן גם למה שאי אפשר להתכונן אליו, יחד עם מיקי קופל, יזם ובעלי חברת מדיו, חברת הבריאות, שמדבר איתנו על האם בני זוג שהם בפרק ב' או ד' ה' בחיים, ד' ה' בדיוק, צריכים לבטל לביטוחי הבריאות שלהם ולבנות הכל מחדש. דבר אלינו. לא מבטלים שום דבר. לא, כלום. מה פתאום? אני אנחנו כבר אף רציתי פעם לא לבטל את מבטלים. הביטוח חיים. זה באמת. קודם כל, אנחנו עוצרים, נושמים, התחתנו מחדש, התחברנו מחדש, ופרק ב', פרק ג', ה' ו'. ה' ו', אנחנו זוכרים שכל אחד מאיתנו הוא אישות בפני עצמה, תעודת זהות בפני עצמה. אז אחד, יושבים ביחד, מצרפים סוכנת ביטוח, סוכן ביטוח אובייקטיבי, אני לא סוכן ביטוח, אבל האובייקטיביות פה היא חשובה. אחד, אנחנו לא מבטלים שום דבר, אנחנו בודקים, בוחנים, בהתאם לגיל שלנו, בהתאם למצב הבריאות שלנו, בהתאם לילדים שלנו, שאת הבאת, הוא הביא, יש ילדים חדשים שנולדו ביחד. אז אנחנו מתאימים את המשפחה לכלכלת בריאות הבית. אנחנו רוצים לשמור על כל הכיסויים שלנו שקנינו מעבר, אז אנחנו לא מבטלים. אנחנו רוצים לבחון מה יש ביטוחים חדשים, האם יש כיסויים שלא רכשנו, האם אין לנו את הכיסויים האלה. ולכאורה חושבים תמיד שנבטל ונעשה ביחד חדש. אז נניח ואחד מבני הזוג יתקבל לעבודה בחברה גדולה שיש לה קולקטיב בריאות, והיא מביאה איתה פוליסת ביטוח מצוינת שיכולה לצרף גם אותך. אז אנחנו לא מבטלים, אנחנו בודקים. אז יש הרבה אופציות פה, והחשוב הוא ביותר להתאים את המצב הגיל, המצב הבריאותי ואת הבית. יש בני זוג, יש ילדים נוספים, בודקים אחד, וגם כמה עולה לנו. לא, זה מה שעשיתי. בסופו של דבר, טל הגיע עם ביטוחים שלה שכבר היו לה במקור, ואנחנו עשינו ביטוח משותף. אני הבאתי אותה לסוכן ביטוח שלי, ועשינו ביטוח חיים גם לה, בנוסף, שבאמת, בביטוח הישן, היו דברים שלא היו קיימים בביטוח החדש, כי דברים, אתה יודע. אבל הנה הטעות, כי ביטוח חיים זה משהו אחד. ביטוח בריאות זה משהו אחר לגמרי, נכון. זה לא אותו כיסוי, זו זה לא לא אותו אותו כיסוי, פוליסה, נכון. ולכן אנחנו מדברים בריאות. בבריאות הכיסויים הם שונים, בחיים הכיסויים שונים, זה מכסה משהו אחד, זה מכסה משהו שני. לכן אנחנו לא סוכני ביטוח, קוראים לסוכן ביטוח אובייקטיבי, שלך, שלה, שניהם יושבים איתם ובודקים את התיק ביטוח. יש דבר שנקרא הר הביטוח. הר הביטוח. הר הביטוח זה דבר פנטסטי שהמדינה המציאה, ורואים שם הכל. וגם בודקים מה כדאי לנו, מה עולה לנו. כמה עולה לנו. ומה מכסה לעתיד. מאוד אוהבת את התנועה שלך. התנועה הזאת כן. מבין עניין. אבל מה שחשוב בעיקר זה לא לבטל באמת את הביטוחים שלך, אלא לפני שאתה לא עושה מבטלים בדיקה. ביטוחים. אף פעם. לא מבטלים. ומחליטים ביחד בעצם. מחליטים ביחד. אמרתי לך שצריך להשאיר את הביטוח, את רואה? אני הישן שלך. מעדיפה, אני אדבר איתך על זה אחר כך, בסדר? תודה שבאת אלינו. תודה, מיקי. תודה רבה. 13